קמתי מהמיטה לאחר ששמעתי את קול נעילת הדלת. עשיתי את עצמי ישנה כשבעלי עזב את הבית, כדי שלא ישאל אותי לתוכניותיי באותו בוקר, באותו יום, יום השנה ה-40 לנישואינו. הייתה לי תוכנית מפורטת, הקדשתי לה זמן ומחשבה ימים רבים מראש, כדי ש... שלום, מדבר. בסדר. אני עסוק כרגע, תוכל להתקשר בעוד חצי שעה? להתראות. קמתי מהמיטה לאחר ששמעתי את קול נעילת הדלת. עשיתי את עצמי ישנה כשבעלי עזב את הבית, כדי שלא ישאל אותי לתוכניותיי באותו בוקר, באותו יום, יום השנה ה-40 לנישואינו. הייתה לי תוכנית מפורטת, הקדשתי לה זמן ומחשבה ימים רבים מראש, כדי שהצלחתי תהיה מובטחת. הוצאתי את כלי ההגשה והתחלתי לנגב את כוסות השמפניה. כששמעתי את אחותי בדלת. חדווה, זו צילה. תפתחי. רק רגע, אני כבר מביאה את המפתח. שמוליק יצא כשישנתי בנעל אחריו. עוד רגע. נרדמת? עוד רגע, אל תתרגשי, הכל יהיה בסדר. איפה שמתי את המפתח? אולי תניחי את הדברים בינתיים? איפה את מתכוונת שאני אניח את ההוגה? על המדרגות או על השטיח לניגוב רגליים? אז שבי לפחות. שלום, זהבה, זהבה. טוב שאנחנו נפגשות. אני חייבת לך תודה על המרשם שנתת לי בעוגת לימון. האורחים שלי ממש לקקו את האצבעות. כן, תודה, נעים לשמוע. ראיתי שהבת שלך אותי הספר. קראת אותו? אני קראתי את מה שכתוב על הכריכה. מה, חטבה לא בבית? או, כן, היא תכף תפתח. להתראות, צילה. להתראות, איך זה ששכחתי את שמה? זהבה. לשכנה קוראים זהבה. זהבה. זה עמד לי על קצה הלשון. מה קורה לך? רק לפני כמה זמן ישבת איתה אצלי. לא נעים. בחייך כבר מאוחר, תעשי משהו. תצלצלי לשמוליק שיחזור הביתה לפתוח לנו את הדלת. בהפתעה. הפתעה. הוגה בחדר המדרגות ופח אשפה. זה מה שיש בינתיים. רציתי לצלצל לבעלי שיבוא עם המפתח. בשום אופן לא הצלחתי להיזכר לאן הוא אמר לי שהוא הולך הבוקר. ידעתי שדיברנו על זה אתמול. אני ישבתי על הספה בסלון,
ודפדפתי בספר הטלפונים והכתובות שלנו כדי לבדוק אם לא שכחתי להזמין מישהו מהחברים למסיבה. אפילו זכרתי שהייתה תוכנית מעניינת בטלוויזיה על התפתחות הילד. שמוליק נכנס לסלון ואמר לי שבבוקר הוא מתכוון ללכת לאיזשהו מקום. דווקא זה ברח לי מהראש. בשום אופן לא הצלחתי להיזכר לאן הוא אמר שהוא הולך. ידעתי שבצהריים הוא צריך להיות אצל ביתנו דליה, לפי תוכנית שזממתי איתה מראש. אבל בבוקר לא הצלחתי להיזכר לאן הוא אמר שהוא הולך. טוב, לא רציתי שאחותי תדע ששכחתי, אז אמרתי לה שאני לא רוצה לקלקל את ההפתעה. פתחתי דפי זהב וצלצלתי לפורץ מורשה. בבקשה. אפשר לשלם לך בצ'ק? אפשר, אפשר. שהנכדים שיחקו עם המפתחות ושמו אותם באיזה מקום. בטח, הנכדים. שיהיו בריאים. כמה מגיע לך? 70 שקל. טוב, בזמן שחדווה מתכוננת למסיבה, אני רוצה להגיד לכם כמה מילים על נקודת המבט שלי, על האירועים שמרכיבים את הסיפור הזה. אנחנו ראינו שחדווה לא מצליחה להיזכר איפה שהיא שמה את המפתח. היא גם לא זוכרת מה בעלה אמר לה בקשר לתוכניות שלו בבוקר. אחותה צילה לא מצליחה להיזכר בשם השכנה שהיא כבר פגשה אותה כמה פעמים. אלה הן תקלות מביכות ומתסכלות שקורות לעתים קרובות ויכולות לערער את הביטחון העצמי שלנו. וזה קורה גם למבוגרים וגם לצעירים, אם כי למבוגרים זה קורה לעתים יותר קרובות. חדווה לא זוכרת איפה שהיא שמה את המפתח, משום שכשהיא באה הביתה, היא שמה אותו באופן אוטומטי, בסך הדעת וללא תשומת לב. וכשעושים דברים באופן אוטומטי, קשה מאוד לזכור איפה שמים את אותו חפץ. יכול להיות שהיא חזרה מוטרדת ממחשבות, יכול להיות שסל הקניות העיק עליה, אבל העובדה שהיא עשתה, כשנכנסה הביתה, היא שמה את המפתח בלי לחשוב, בלי להתרכז, היא שגרמה לה לשכוח. איך להתמודד עם זה? קודם כל, אנחנו צריכים ללמוד להפוך פעולות מסוימות ללא אוטומטיות, על ידי זה שמתי שנעשה אותם, נקדיש להם את מלוא תשומת הלב ואת מלוא הריכוז. הדרך השנייה היא להיעזר בארגון הסביבה. למשל, חפצים שאנחנו משתמשים בהם לעתים קרובות, כמו משקפיים, מפתחות, מכתבים שצריכים לטפל בהם, תרופות. כל הדברים האלה אנחנו יכולים לקבוע להם פינות קבועות, ואם נקפיד תמיד לשים אותם בפינות הקבועות, אנחנו תמיד גם נזכור איפה הם נמצאים. דבר מתסכל במיוחד הוא עניין זכירת השמות. אגב, אתם זוכרים את שמה של השכנה שירדה במדרגות? לא בטוח. הבעיה עם השמות זה שאומרים אותם פעם אחת, ובדרך כלל, בזמן שאומרים אותם, קוראים עוד דברים אחרים שמסיחים את דעתנו. כדי לזכור שמות צריך לחזור עליהם הרבה פעמים. למשל, כשאני נפגש בפעם הראשונה, נאמר עם אישה ששמה זהבה, תוך כדי שאני אדבר איתה, אני אחזור על השם כמה וכמה פעמים. אני אומר, זה בסדר זהבה, את לא תשכחי זהבה,
וכך הלאה. וככל שאני אחזור יותר פעמים על השם, יותר בטוח שאני אזכור אותו. דרך אחרת בעניין השמות זה לקשור את השם למשהו מוכר. למשל, זהבה מזכיר לי זהב. תשחקו על זה, תעשו עם זה חזרות ותראו שזה עובד לא רע. בעיה אחרת היא שאנחנו לא זוכרים מה אמרו לנו אתמול או מה שמענו ברדיו בבוקר. חדווה למשל לא מצליחה להיזכר מה בעלה אמר לה. מה קרה? בזמן שהוא דיבר אליה היא דפדפה בספר הטלפונים, בו זמנית היא גם צפתה בטלוויזיה, ואז כמובן שהיא לא זכרה שום דבר, משום שכשעסוקים בהרבה דברים, הקליטה היא פחות טובה, והסיכוי לשכוח הרבה יותר גבוה. מה עושים? קודם כל צריך להתאמן, להתרכז בעניין אחד בלבד. אם צופים בטלוויזיה, מתרכזים אך ורק בטלוויזיה. אם מישהו מדבר אלינו, אנחנו צריכים להתרכז אך ורק במה שהאדם הזה אומר לנו. כך שרק דבר אחד תמיד יעמוד לתשומת ליבנו. ואז יש סיכויים טובים מאוד שאנחנו גם נזכור אותו. הדבר השני הוא להבחין איזה תנאים מסיחים את דעתנו. למשל, אדם שלא יכול להתרכז כשהוא שומע רדיו, והוא יודע את זה, והנה ניגש אליו מישהו ומתחיל לדבר איתו, דבר ראשון הוא סוגר את הרדיו. ואז הוא יכול להתרכז במה שאומרים לו, וגם לזכור את זה. כך שאנחנו יכולים ללמוד מאיזה מצבים אנחנו צריכים להימנע, וזה יעזור לנו גם כן בקשיי הזיכרון. טוב, בואו נמשיך לצפות. כן. כמו שאני עושה כל בוקר, גמרתי להתרחץ בבריכה וניגשתי למלתחות כדי להתקלח ולהתלבש. חשבתי שאני לבדי במלתחה. ואז פתאום ראיתי איזה איש חומק מהשירותים בצורה חשודה. כמעט ולגמרתי להתלבש ואז אני הבחנתי שהכיס בו נמצא הארנק ריק. במקרה באותו בוקר הארנק היה מלא במזומנים. אני רציתי לקנות כמה דברים מיד אחרי הבריכה. לרגע חשבתי שאולי אני איבדתי את הארנק. תכף ומיד אני תפסתי שהטיפוס הזה ניצל את הזמן בו התקלחתי. ראיתי אותו צועד לתומו לכיוון היציאה. חשבתי, ידעתי, שאני חייב להחזיר לעצמי את הארנק. אקדח מים שהשאיר אחד הילדים נתן לי רעיון. את הארנק. מה? את הארנק. בכיס. לא, בכיס השני. אני יכול ללכת? כן. שפריט, שפרץ. מרוצה מהעקשנות ואומץ הלב, המשכתי בדרכי לקולבו. חשבתי, הפעם אני הוכיח לאשתי שהעקשנות שלי משתלמת. לרגע התלבטתי אם לחזור הביתה, מפני שלא הייתי בטוח אם קיביתי את הבוילר לפני שיצאתי מהבית. זו התופעה מרגיזה שמטרידה אותי בזמן האחרון. מדי פעם תוקפת אותי איזה מין חרדה ששכחתי לכבות את הגז או את התנור, מה שבדרך כלל מחזיר אותי מיד הביתה. אבל באותו בוקר מצב הרוח המרומם שלי גרם לי לדבוק במשימה. לקוחות נכבדים, מבצע בגדי ים. במחלקת נשים תמצאו מבחר רחב של בגדי ים בשלושה תשלומים שווים באמצעות כרטיסי אשראי על כל קנייה מעל 100 שקלים. יכולתי כבר לשמוע את צחוק הפעמונים של יעלי הקטנה שלנו כשהיא תראה את הצעצוע החדש שסבא קנה לה. לקוחות נכבדים, מבצע בגדי ים.
אחר כך בחרתי במחוות קטן, בדיוק כמו שביקשה אשתי. מחוות לחביתה מביצה אחת. ואז פניתי לקחת את הדבר הנוסף ו... רגע, מה עוד רציתי לקנות? ידעתי שתכננתי לקנות עוד משהו, רק שלא הצלחתי להיזכר מה זה היה לעזאזל. וככה הסתובבתי בקולבו כמו אידיוט, עם הרגשה מרגיזה ומתסכלת, שאת הדבר הכי חשוב שכחתי. מתי הוא הספיק המנוול? 85.5, בבקשה. סליחה, אבל אין לי כאן מספיק כסף מזומן. אני אגש הביתה ואני אביא עוד כסף. את יכולה לשמור לי על הדברים בינתיים? זה בסדר. תודה. נו, מה ראינו כאן? ראינו שיאנקלה עזב את הבית מבלי שהיה מודע לעובדה שהארנק לא היה בכיס שלו. הוא גם לא בטוח שהוא קיבל את הבוילר לפני שהוא עזב את הבית, והוא לא מצליח בשום אופן להיזכר מה הדבר הנוסף שהוא רצה לקדות בקולבו. לאלה שמוטרדים מתקלות כאלה, יש כמה הצעות יעילות. קודם כל, לפני עזיבת הבית, כדאי לעבור על כל המכשירים בצורה מסודרת. לעצור ליד כל אחד מהמכשירים, לוודא שהוא סגור, ולהוסיף אמירה בקול רם או נגיעה במכשיר, לראות אם הוא קר או חם. כי אנחנו קולטים דרך החושים, וככל שנשתף יותר חושים בתהליך הקליטה, נבטיח זכירה יותר טובה. ואותו דבר גם לגבי הארנק או הכיס. חשיפת תוכנם לפני עזיבת הבית, ובדיקה האם נמצא בתוכם כל מה שנחוץ לי באותו יום, תמנע מבוכה ודאגות מיותרות. קורה עוד דבר, קורה שאנחנו שוכחים משהו, וכשזה קורה, המידע החסר עומד לנו על קצה הלשון. אנחנו יודעים שאנחנו יודעים, אבל לא מצליחים להיזכר בזה באותו רגע. וזאת הרגשה מאוד לא נעימה. אגב, זה קורה גם לצעירים, אבל לא מתייחסים לזה ברצינות. לעומת זאת, בגיל המבוגר, מתייחסים לזה ברצינות יתר, כאילו זה סימן שהראש כבר לא עובד. אבל זה כמובן לא נכון. קיימות לפחות שתי אפשרויות להתמודד עם מצב מתסכל כזה. אפשרות אחת היא לשחזר את המסלול בו היינו כשהחלטנו על אותו דבר שרצינו לקנות או לקחת. למשל, ינקלה ישחזר ויזכר שהוא התיישב לקרוא עיתון, ולפתע הנורה נשרפה, והיה צורך לקנות נורה חדשה, וככה הוא ייזכר מה הדבר הנוסף שרצה לקנות בקולבו, על ידי השחזור. דרך שנייה להיזכר במה שעומד על קצה הלשון, היא לגלות את הקבוצה אליה אותו דבר משתייך. למשל, אני חושב על קבוצות ואומר,
מכשירי כתיבה, לא. ביגוד, לא. מכשירים חשמליים, כן, אני צריך נורה. וכך נזכרתי. יש עוד דרך להקל על עצמנו, באמצעים פשוטים, כמו רשימות למשל. זה אמצעי פשוט, אבל מאוד חשוב ויעיל לזכירה. ודבר אחד אני רוצה להגיד, כדאי מאוד לדעת שהזיכרון של מבוגרים הוא הרבה יותר טוב מכפי שהם עצמם מעריכים. מבוגרים פשוט נוטים להגזים במשמעות השלילית של השכחה. אני לא אומר שאין ירידה מסוימת בזיכרון עם ההתקדמות בגיל, כמובן שיש. אבל בגלל זה כל כך חשוב וכדאי לתרגל שיטות מועילות, לארגן את הסביבה, לבנות במקומות קבועים לכל דבר, להשתמש ברשימות, להשתדל לקלוט דברים בתשומת לב ובצורה מאורגנת, ולהימנע מפעולות אוטומטיות. ורבותיי, תאמינו לי, הדבר הכי חשוב הוא שנאמין בעצמנו וביכולתנו. נו, אני חושב שהגיע הזמן לחזור לחדווה. מי אדוני מחפש? זה בסדר. אפשר לעזור? אני למשפחת אלתר. זה בסדר. לפי דעתי הקדמת מאוד למסיבה. כמעט סיימנו את כל ההכנות לקראת אחר הצהריים. שמוליק היה צריך להיכנס בחמש, לאחר שביתנו עקבה אותו בתירוצים שונים. רציתי להפתיע אותו ביחידות, כדי לא להביך אותו לפני כל האורחים. צילה אחותי הלכה לנוח, ואני עוד התכוונתי להתרחץ ולהתלבש לפני שהוא מגיע. פתאום שמעתי את פעמון הכניסה. נורא כעסתי על ביתנו שלא עקבה אותו, ועוד יותר כעסתי על עצמי ועל המראה שלי. בכל זאת לא רציתי לשבש את ההפתעה. פתוח! יום נישואים שמח, יום נישואים שמח. שמוליק? שמוליק? אנחנו מכירים? לא, לא, אני מצטער שאני באתי בזמן כל כך לא מתאים. אני מחפש את שמואל אלתר, אני רק רוצה להחזיר לו את זה. מה, אז הוא איבד את הארנק שלו? אוי, מסכן, דווקא היום. תודה. תודה רבה. אני חדווה. שמי ינקלה. בעלי ישמח מאוד, הוא צריך להיכנס בכל רגע. אולי תשתה משהו? אתה חייב לטעום מהעוגה שלי, יש לי עוגה נהדרת. לא, באמת תודה, אני צריך ללכת. תמסרי לו את זה ממני בבקשה. וגם סליחה. אתה מכיר את שמוליק? ידעת שיש לנו היום יום נישואין? רגע, אתה לא אמרת לי איפה מצאת את הארנק. חדווה, מה קרה לדלת? בעלי הגיע. יום נישואין שמח, יום נישואין שמח. מה הוא עושה פה? מי מתחתן? מר אלתר, אני באתי לבקש סליחה וגם להחזיר את הארנק. אני בזמן האחרון שוכח כל מיני דברים, ואני שכחתי את הארנק בבית, וכשלא מצאתי אותו אני חשבתי שכייסו אותי. אתה מבין?
ואני שכחתי איפה שמתי את המפתחות והזמנתי פורץ מורשה. אתה לא כועס עליי, נכון? אוי ובוי. ואני שכחתי לגמרי שהיום, יום הנישואים שלנו. דבר כזה עוד לא קרה לי. Ha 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 ha